חברים הציעו לי שכל עוד פוקימון שאני תופס בשביל הריידים של צ'אריזארד, שאני פשוט אתפוס משהו שאני יכול לשלוט בו, ואז כשאני יכול לשלוט בו ואני יכול לעלות אותו רמות, אז הוא עדיין מקשיב לי לכל. אז אנחנו קודם כל לא נעבור בסדר לנו, אנחנו יכולים לחפש פוקימונים בכיף ולמי בכיף באופן כזה. מה שאני רוצה לחפש זה מריל, אני רוצה לבדוק אם מופיע לי בפקידה. אין פה אפשרות של חיפוש או משהו? אה, מה זה? מקדם את הדברים? הוא נמצא די בכל החלק שם. בוא נעשה הכי קלים והכי קפיטים. אוקיי, אני הולך להקליב על 46. אין לי תחיל חייל עד מהם המפתח שלו. כן, בואו נראה לי מספיק ידע על שניהם. פשוט לחפש רגל. בואו נראה אם יש רגל, אולי אני אצליח למצוא זמן. אני רוצה להתחבר עליו.
לפי זה שהוא לא רוצה לי אותו מהר, ומה לי שיגיד לי שלא היה, שלא צריך להתחבר אליו. לקח לו כמה זמן שהוא עושה. כן, אתה צריך להצטרף. זה לא מראה לי משהו חדש. משהו מה? מה זה הפלוס של החדשות? הנה, שאפשר לקבל פיקאצ'ו עד 28 בפברואר 2023. אני כבר לקחתי פה, אבל אני רוצה לקחת אותו במסליפים אחרים. זה מהראשון עד הרביעי בדצמבר, ואז ב-15 עד ה-18 בדצמבר. זאת אומרת שאם אני לא אצליח כרגע, אז אני אצטרך לקחת בהמשך. אני אעשה שוב, לראות אם הוא ייתן לי משהו. הוא לא נותן לי להתקן. כנראה שאין כל כך רדים כבר ברמות שלי. זאת אומרת שאני צריך להתפס כאן לחולים. חושי בוא נראה סנס אני יכול לעשות פוקימון סנצ'רס פרופס. אוקיי, הוא מוכן ל... פוקימון הזה מוכן ל... התקפות מסוכנות, הוא יודע מראש. We'll be right back.
חשמל מעניין, אבל
אזורים, טוב, בוא נראה מה האזורים שיש לי כאן.
switch power. אוקיי, אז בעיקרון אני יכול להשתמש באזורית שיש לי ולחזק אותו והכל. מבחינת האזורים יש לנו, אני מנסה ליצור נוריד ואותו לפתח ולחזק. יש לנו את הקר, אבל אני לא יודע אם אני יוצא כזה כאילו איפה את זה, אני יכול גם לשאול את זה את זה עושה. זה מעצבן שלא צריך לתפס כמו שצריך. שרצו לי זה פשוט נעשה אותו בעולם. בוא נעשה את זה. נעשה קצת את טנגון מאוס. נשים את הזום שלי כאן ואז זה ככה הולך להסתובב אותו. ואם יש לי כסף אני הולך לקנות
שהתפתח בבריאות. Thank you.
סתם מסתובב לי. שבונז לי תיסח כאילו גרם לו לחזור Thank you.
Pikachu with Pikachu. בוא נגיד לנסות את ה... אין לי תיאלת כמו אני לא יודע מה טוב, בסך מאוד אין לי, זה לי תלוון שיש יש פשוט... Thank you.
שנים אחר כך זה יגיע למצב כזה.
ודברים בפיקניק.
Thank you.
לפי השעה נראה לי מספיק. לא, יש עדכון. טוב, מה שבטוח אני הולך לשחק בזה מתישהו. אז אני אבדוק לגבי עדכון שיעשה לי את כל בינתיים. גם זה, בוא נראה אם יש את גורם. אוקיי, וזה אין. הנה יש את כל... אופס. זה 64, לא? כן, סיום. זה 64. בוא נראה אם יש עדכון לפוקימון הום. לא. בלר קיוס. לינק פיט, אין עדכון. טטוס 99. כן, זה יש את כל. אין לי שום צייב גם ככה בזה. אני צריך אותו לשלושה שנה. סתם יושב פה.
טוב.